ענייני קברות צדיקים, אם תשים לקברות צדיקים או לא תשים לקברות צדיקים, האם תשים לאומן, זה מה שאנחנו דיברנו בשבוע שעבר. היום אני רוצה לגעת בעוד נדבך של ענייני קברי צדיקים, אבל לא קשור לאומן ולא לברסלב, היה לנו מספיק שיעור אחד. היום אנחנו רוצים לדבר על המנהג הזה שבערב ראש השנה היו נוהגים ללכת על קברי צדיקים. ערב ראש השנה כל אדם מפחד ממידת הדין המתוחה על כל באי עולם, ואנחנו כל כך מפחדים ויראים מהקדוש ברוך הוא ומחמת אימת הדין שמתוחה על כל באי עולם, בפרט בראש השנה שאפילו מידת הרחמים לא משתתפת. הכל זה ייקוב הדין את הער, מה שמגיע לו הוא יקבל. והיה היום ויבואו בני האלוהים להתייצב על אדוני ויבוא גם השטן להתייצב בתוכם, כותב הזוהר, גם השטן. ויבוא השטן, מי זה גם? את מי עוד בא לרבות? בא לרבות את אשתו של השטן, למד יוד למד יוד תף. היא באה להעיד על בני האדם שהיא פיתתה אותם לעריות, לזנות, ללשון הרע. היא המפתה וסמך ממו המעניש. הם עובדים בקופוריישן, יש להם מפעל ביחד, הוא אומר לה, את מפתת הבני אדם, ואני אחרי זה בא, יש לי רשות להניש אותם. ולכן אנחנו מפחדים, זה גם הטעם, אחד הטעמים, למה כתוב פעמיים ויהי היום באיוב. ויהי היום ויהי היום, פעמיים לשון צר, אחד על סמך מם, אחד על אילי, ויש אומרים על היומיים האלה שבראש השנה, יש לנו יומיים ראש השנה, בדף חפתת במסכת ראש השנה, יש לנו יומיים שם ככה מובה, ולכן אנחנו מפחדים, אז אנחנו מנסים לחפש כל מיני טייציקי, כל מיני הזדמנויות כדי למתק מעלינו מידת הדין. אז כולנו עושים כפרות, ולכן כפרות לכתחילה לא צריך לחכות לעשרת ימי תשובה ולערב יום הכיפורים. צריך לעשות כפרות גם לפני ראש השנה וגם לפני יום הכיפורים. לאו דווקא באופות, כיוון שיש על זה המון בעיות, כמו שכולכם כבר יודעים, אז עושים את זה עם כסף, ותעביר את זה מעל הראש שלך, זה חליפתי, תמורתי, כפרתי, הכסף הזה ילך צדקה, אני אלך לחיים טובים ולשלום, תעביר את זה מעל הראש של הילדים, של האישה, כדי שבכל זאת תהיה משהו להקדוש ברוך הוא לחול, הדין יחול על זה ולא עליי. אז זה עוד עניין אחד. והעניין השני, היו נוהגים כמובן להגיד סליחות, לצאת יותר צדקות, וללכת על קברי צדיקים. אחד העניינים שהולכים על קברי צדיקים בערב יום הכיפורים, כדי שהצדיקים יתפללו עלינו. יש כאלה היו נוהגים ללכת על קברי צדיקים, לאו דווקא צדיקים, אלא אוריו שנפטרו. וזה לאו דווקא אם זה היורצייט שלהם. יכול להיות שהיורצייט זה בכסלב, בניסן, באייר, והם באים בערב ראש השנה. למה? אחד הטעמים, כי ספרי מתים ומתים לפניך היום, חיים ומתים לפניך היום נפתחים, תזיין עמוד א' במסכת ראש השנה. ממילא גם ספרי מתים נפתחים, גם המת עומדים לדון אותו היום בערב. לא רק החי, ספרי מתים וחיים לפניך היום נפתחים. ולכן כבר הערכתי הרבה שאנחנו, יש נחסי גומלין בין החיים למתים ובין המתים לחיים, אנחנו עוזרים להם והם עוזרים לנו, הם מתפללים עלינו ואנחנו מתפללים עליהם. בתיקון הנפטרים, באילוי נשמת שאנחנו עושים להם, וגם הם מתפללים עלינו, כמו שכותב הזוהר שמות, שלמלא החיים מתפללים, המתים מתפללים על החיים, החיים לא יכולים לשרוד אפילו יום אחד. ולכן יש יחסי גומלין בין המתים לבין החיים. את היחסים האלה אנחנו מעדכים בערב יום הכיפורים וערב ראש השנה, ומבקשים מהם, תתפללו עלינו, שמה בשמיים גם אנחנו נתפלל עליכם. ואצל אשכנזים זה ידוע, יש להם איזו תפילה מיוחדת שכולם יוצאים החוצה ומתפללים על המתים. יזכור עושים להם שמה, והספרדים לא נהגו בזה, אבל ראוי מאוד לעשות את הדבר הזה ולהתפלל עליהם. אני לא אומר את זה בתור הלכה, אלא בתור עצה. אולי כדאי לעמוד גם להגיד קדיש. מה יש בזה? למה יש בזה איזה איסור? תגיד קדיש על ישראל בסוף התפילה, אפילו אם כבר עבר 20 שנה ו-30 שנה במות היקיר שנפטר, יש עניין להתפלל עליהם ביום הזה. זה כולם נידונים. אחד הטעמים היותר עיקריים שהיו הולכים על קברים בערב ראש השנה, זה כי אנחנו במצוקה, אנחנו בצר לנו, מה נעשה? אז כתוב בצר לך עוד כתם בחצוצרות, אז אנחנו תוקים בשופר. זה אחד הטעמים שמביא רב סעדיה גאון, את כל 10 טעמים למה תוקים בשופר. אחד הטעמים זה תוקים בשופר כדי להיזכר לפני השם אלוקנו. אז אנחנו מפחדים, אז אנחנו הולכים לקברות צדיקים, ואם אתם תלכו להר הזיתים והר המנוחות, אתם תראו שהרבה אנשים הולכים בערב ראש השנה לקברות צדיקים. הבעיה העיקרית שיש כשאתה הולך לקברי צדיקים, וזו הבעיה מאוד מאוד חמורה וחריפה, זה שיש נשים בבית קברות. וזה קטסטרופלי, ואנשים מתים על הדבר הזה. ותכף אני אקרא לכם את הלשונות של הזוהר, אתם לא תאמינו בכלל איזה עוצמות יש לדבר הזה. אם אתה רואה פני אישה בבית הקברות,
ואפילו לא עירר עליה. לא דיברנו על עירור. כל שכן על עירור זה בכלל אבון פלילי. אני מדבר אפילו רק ראה את הפנים שלה בבית הקברות, אז תחכה, תראה מה אני הולך לקרוא לכם, לגלות לכם היום, אתם לא תאמינו, לא בטוח שבכלל תרצו ללכת לבית הקברות אחרי מה שאני הולך להגיד היום. וזה כבר שאלה ששאל רבי אליעזר את רבי שמעון אבא שלו, אז למה ללכת לבית קברות? אז כל הסוגיה הזו ומה שתירס לו רבי שמעון, היום אנחנו הולכים לדבר על זה, ולאו דווקא בבית קברות כשאתה הולך, כל שכן, בעת הלוויה ובעת הקבורה, שאז זה חמור ביותר, כי אז הרבה נשים מצטופפות ביחד. כמה נשים כבר הולכות בערב ראש השנה לבית קברות? כאלה צדיקות, אוי אוי אוי, כמה יש כבר? אתה מתה מספר. אבל כשיש לוויה לא עלינו, אפילו לוויה של מישהו שהוא קרוב אליהם, כל שכן לוויה של איזה צדיק, הם כולם יוצאות בהמוניהם, ואז יש כאן בעיה מאוד חמורה, שיכולה להביא עליך צרות, זה הכל. אני, מה שאני בא להגיד לך זה יצא טובה כמה שמלן. אתה רוצה תצא, אתה לא רוצה אל תצא, רוצה תסתכל, אל תסתכל. כל מה שאני בא זה לעורר לפי מה שכתבו רבותינו הפוסקים, וכמובן רבותינו המקובלים בכל הסוגיה הזאת של לוויית המת ויציאה לבית קברות כשיש שמה נשים. אז רבותיי, עד כאן הצגת הדברים, ומעכשיו אפשר לשים חגורות. אני הולך להטיס אתכם טיסה מאוד מעניינת בשמי הפרדס. היום שיעור מאוד מעניין לדעתי, והשיעור הזה כבר הובא על הכתב, שוט מרכבות ארגמן שלי בחלק ב'. ביורד היה בסימן למד א', הערכתי בסוגיה הזאת בכתב, וכמובן הייתי חייב לקצר ולחתוך כמו תמיד. לא יכול להציג לכם את כל ערעורי ליבי וכל ההגיגים שהיו לי בסוגיה, ומי שרוצה, הספרים כבר נמצאים, ברוך השם, כבר תשובה הזאת לפני אולי 8 שנים כתבתי אותה, אפשר לראות את כל כדי שיכנס לנו קצת יותר יראת שמיים ויראת כבוד מפני בית הקברות, שזה מקום מסוכן ביותר. זה נראה לך מה זה בית קברות? זה בסך הכל המתים, מה יכולים לעשות לי? המתים אולי לא יכולים לעשות לך כלום, אבל החיים יכולים לעשות לך. וזה כמובן האנשים שנמצאות שמה, ואפילו שהיא הייתה בשיא התום שלה ולא בפריצות, גם אז יש הזקים, וכל שכן רוחות רעות שיש בבית קברות, ובזה הרחתי בשוט מרכבות גם בחלק ו' באורח חיים, ושמה כתב תשובה שלמה, האם ראוי ללכת לבית הקברות בכלל, ורבנו הגרא כותב שכל הצרות שבאות על הבן אדם זה בגלל שהוא הלך לבית קברות. את זה לשון חריפה. כל הצרות שבאות לבן אדם בגלל שהלך לבית קברות כשהוא לא טהור. אז צריך להיזהר בזה, אלא אם כן בהכרח שמישהו חולה או איזה דבר שאתה באמת במצוקה הולך לבית קברות. אני לא בא להרהר ולערער על מנהג ישראל קדוש שהולכים לבתי קברות להתפלל. זה מנהג קדוש והערכתי בזה בכתובים ובעל פה, ודיברנו על זה בשבוע שעבר ובאנו לזה גם סימוכין וטעמים, אבל אני כן בא להתריע ולהזהיר מפני הסכנה שרובצת שם בכל ערום יעשה בחוכמה, להיזהר ולשמור את נפשו, כי בנפשו הוא, זה סכנת נפשות ממש. רבותיי, אז עד כאן הצגת הדברים. הסוגיה שלנו מתחילה במסכת סנהדרין במשנה, בדף חף עמוד א', המשנה מביאה שמה מחלוקת תנא קמא ורבי יהודה, איפה המיקום של הנשים בשעה שהן יוצאות ללוות את המת? כנראה שהיה, המנהג הזה תמיד היה, וחוץ מזה שבן אדם, סבא של המשפחה נפטר, הבנות שלו רוצות לצאת, הילדות שלו רוצות לצאת, קשה לומר להם תשארו בבית. הן רוצות לצאת, ללוות אותו, הן מרגישות את צורך ללכת וללוות אותו. אני מבין את הצורך הזה, אבל שמה בגמרא, במשנה נחלקו תנא קמא ורבי יהודה, איפה המיקום של הנשים? היה מילתא דפשיטא ביניהם שאין כאן ערבוביה. ברור שאין כאן ערבוביה. דף נון בית עמוד א' במסכת סוכה, וספדי הארץ משפחות משפחות לבד, משפחת בית דוד לבד ונשיהם לבד, בית נתן לבד ונשיהם לבד. ומה לעתיד לבוא אומרת שמה הגמרא, שיצר הרע עתיד להישחט, והלוויה היא על היצר הרע, וכל הפוסקים והמפרשים קמו, לוויה על היצר הרע, מסיבה עושים על היצר הרע. אז בהזדמנות אחרת ניכנס ללינק הזה, ומה לעתיד לבוא שאין יצר הרע שולט בהם, כי הלוויה תהיה על היצר הרע, אמרה תורה נשים לבד גברים לבד. אז עכשיו שיצר הרע שולט בהם, על אחת כמה וכמה שצריך נשים לבד גברים לבד. אז מילתא דפשיטא שאנשים בפני עצמם וגברים בפני עצמם, שזה שתי קבוצות, לא מערבבים את הקבוצות ביחד, אבל מי הולך לפני מי? קודם הנשים ואז הגברים, או קודם הגברים ואז הנשים? זה המחלוקת בין תנא קמא לרבי יהודה, משנה כ' עמוד א' במסכת סנהדרין. אומרת הגמרא, תנו רבנן, מקום שנהגו נשים לצאת אחר המיטה יוצאות, לפני המיטה יוצאות. אין כאן הכרח, אלא הכל לפי המנהג, ומנהג קובע ההלכה.
אתם, מה המנהג פה במקום? אנחנו גרים פה בירושלים. מה המנהג פה? מנהג שאנשים יוצאות, הקבוצה שלהן, ואחר כך הקבוצה של הגברים, או להפך, הכל לפי המנהג. ככה אומר תנא קמא. רבי יהודה חולק עליו ואומר, מה פתאום? נשים תמיד, איך הוא אומר? רבי יהודה אומר, לעולם נשים לפני המיטה. תמיד קודם כל הנשים הולכות. למה? שכן מצינו בדוד, והוא כבר יש לו פסוק, להגן את הסברה שלו, לא כמו תנא קמא שאמר דאלמה, לפי המנהג. נשים יוצאות, זה המנהג, גברים יוצאים קודם, זה המנהג, הולכים לפי המנהג. רבי יהודה מביא פסוק, וכשיש לנו פסוק, כמובן שמתייחסים אל זה יותר בכובד ראש, כי כבר יש לו ראיה. מה הפסוק שלו? שכן מצינו בדוד שהלך אחרי המיטה של אבנר, שנאמר, והמלך דוד הולך אחרי המיטה. אז רשי כותב, אם דוד אחרי המיטה, מה נראה לך שדוד עם נשים? דוד אחרי המיטה, אז איפה הנשים? לפני המיטה. זה המילתא דפשיטא, ככה אומר רבי יהודה. לעולם נשים לפני המיטה יוצאות, שכן מצינו בדוד שיצא לפני מיטתו של אבנר, שכתוב והמלך דוד הולך אחרי המיטה. אם דוד אחרי המיטה, אז איפה הנשים? לפני המיטה. אז ממילא נשים צריכות ללכת לפני המיטה. אז הנה נחלקו תנא קמא ורבי יהודה, איפה המיקום של הנשים. תוספות כותבים שמה, מביאים גמרא בירושלמי, ובירושלמי כבר יש סברות. ואז אפשר לפלפל, כאן אתה רואה רק או מקום של המנהג, או אתה מוכרע מהפסוק אצל דוד המלך. אבל כשיש סברות אפשר לשאול ולפלפל. בירושלמי זה כמובן במסכת סנהדרין, מביאים אותו התוספות וכותבים, שגרמה חווה מיטה בעולם. אז מה הסברה בזה? מה הסברה? שתראינה מה קרה בגללן. אולי יהיה לה נקיפות מצפון, אולי, לא יודע, הסברה רחוקה קצת, אבל שתראינה מה הם עשו בעולם, למה מתים? הרי למה כולם מתים? בגלל שחווה אכלה מהעץ הדעת, נכון? אז בגלל שאכלה מהעץ הדעת, הביאה מיטה לעולם. זה גם הטעם, למה? אחר כך כתוב, למועד כעת אשוב חיה ולשרה בן. למה כעת חיה? כי בהתחלה קראו לה חווה. כי הנחש בא עליה, דף קוף ממבב עמוד א' ממסכת שבת, הגמרא אומרת שהנחש בא עליה. הוא אמר לה, אני קוראים אותי חוויה בארמית, ואת יקראו אותה חווה. קראו לה חיה בהתחלה. ואז חיה וחוויה, נעשה לך שינוי השם, אחווה, סיפור אהבה. ואז הוא בא עליה, והערכתי בזה בשוט שלי בחלק אי סימן המזיין אבן העזר, מה פירוש בא עליה, עשינו על זה פה שיעור מאוד מרתק ומעניין, בא עליה. ואחרי שבא עליה, ממילא נכנסה בה זוהמה, וכל באי עולם נגזר עליהם למות, על זה שהיא הביאה מיטה לעולם. אז היא נזכרת לחירפון ודיראון עולם, ואחרי שבאה שרה ותקנה אותה, למועד כעת חיה. למה הוא אמר חיה? עכשיו שרה תקנה את חווה, ולכן אפשר לקרוא לה חיה עוד הפעם. בהתחלה קראו לה חיה לחווה, ואמר לאדם הראשון, לא ראוי שיקראו לה חיה. את הבאת מיטה, יקראו לה חיה מלשון חיים, שינה לה את השם לחווה, ואז השם שלה נזכר לחרפון ודיראון עולם. אחר כך כשבאה שרה, שרה תקנה אותה, וכעת חיה, רמז לה המלאך, עכשיו כבר היא תקנה אותה, מעכשיו אפשר לחזור לקרוא לה חיה. קראו לה חיה בהתחלה, השם שלה חוזר. ואיפה הרמז? הנחש אישיאני, אישיאני עשה במעשה אישות. תמלא את השם שרה, שין יוד, שין יוד נון, רש היי, ומה אחרי זה? אי א', המילוי של שרה אישיאני, לרמוז לך שמה שהיה אישיאני עשה במעשה אישות כשהייתי חווה בתוכי, כשהיא בתוכי, באמת בתוכה, זה אותיות מילוי שלה, עכשיו אני תיקנתי אותה. וכשכותב הזוהר, כשבא אברהם אבינו לקבור את שרה אשתו, זוהר פרשת חיי שרה, יצאו אדם וחווה מהקבר שלהם. ואדם מסתכל על אשתו חווה, אמר, תראי את הצדקת הזאת שבאה להיקבר מולנו, הביאה חיים לעולם, ואת מה הבאת? בושה. והלך אדם הראשון ושכב בקבר שלו. התחילה חווה בוכה. אומר הזוהר שמה שראה אברהם את חווה בוכה והיה לו כואב הלב על חווה שהוריד הדמעות, לקח אברהם את חווה וקבר אותה והבטיח לה שאשתו הצדקת תקנה אותה כבר, ואחרי שקבר אותה קבר את שרה אשתו, לכן כתוב ואחר כן קבר את שרה. מה זה את? את לרבות את חווה שהוא קבר אותה עוד לפני כן. בכל מקרה, כל המערך הזה והאנלוגיה בין חווה לשרה הוא מאוד מרתק. למה נשים יוצאות לפני המיטה? אומר הירושלמי שיראו איזה מיטה.
למה הן יוצאות לפני המיטה בטט? למה? לפני מיטת המת? שירו איזה מיטה בטף הם הביאו לעולם. כך כותב הירושלמי. ויש שומרים בירושלמי, והתדנהגו לאחר המיטה, לפי שגנאי שבני ישראל הסתכלו עליהם בנות ישראל. אז הם ייצאו, איפה הם ייצאו? אחר המיטה. לפי שגנאי לבנות ישראל שיסתכלו בהם אנשים. רבותיי, שתי הצברות האלה קשות ביותר. קודם כל, הצברה הקשה. אחת הצברה קשה ואחד הנימוק קשה. אז בואו נעשה סדר. הצברה שהם ייצאו לפני המיטה כי הם הביאו מיטה לעולם, לא הבנתי. אז מה התקנה שלך בדיוק? שהם ייצאו לפני, שיראו אותם גברים, שיביאו עוד מיטה? אני לא מבין בכלל, זה, הרי זה גמרות של תנאים, זה סברות של תנאים, זה לא, אנחנו לא יכולים להרער פה. אנחנו רק wondering, מהרהרים בהיל ולא בעין. לא יודע, תמאים, מנסים להבין את דברי רבותינו. הרי הגמרא אומרת במסכת שבת למדלף, מי שאכל שום והריח שלו נודף, מה תקנתו? שימשיך לאכול עוד שום שיהיה הריח שלו עוד יותר נודף? מה הסברה יש בזה? אני לא מבין. למה להלך את האנשים לפני המיטה של המת? כדי שיראו כי הם הביאו מיטה לעולם. אבל הסתכלו עליהם גברים. הרי מה אתה חושב? כולם זה רב? לרב היה תקנה שהוא לא מסתכל עד ארבע עמות שלו. כולם זה כאלה? הרי זה היה תקנה של רב. אחר כך כשנפטר רב, רב ששת, התלמיד שלו רצה לנעוק מותו, לקח וסימה את עצמו. ראינו את זה עם כל הסיפור עם בבא בן בוטה, שהגלגול שלו, דיברנו על זה כשעשינו את כל השיעור על גלגולים. אבל כולם מסתכלים, אנשים נורמליים מסתכלים כובע ראש, לא כולם מורידים את העיניים. זה רק כתוב באיגרת הרמב"ן, יהיו עיניך רמטה ולבך יהיה למעלה, אלה מילתא דחסידות, רוב בני האדם מרימים את הראש. אתה בסכנה, אז אני לא מבין את הסברה הזאת. הרי הגמרא אומרת בדף ח' במסכת סוטה, סנהדרין מ"ה עמוד א', אומרים חז"ל, אין יצר הרע שולט אלא במה שאין הבראות. יראה נשים הולכות מול המיטה. אז מה הסברה כאן? אני לא מבין את הסברה. יותר מזה, עירו בניות ח' עמוד ב', כל העובר אחרי הנער, אין לו חלק בעולם הבא. אם אתה עובר אחרי אישה בנער, אין לו חלק לעולם הבא. למה? מה הרעיון? לא, מחפשות זה בבא בתרא נ"ז עמוד ב', אני בעירו בניות ח' עמוד ב', אבל זה אותו טעם. למה הגמרא אומרת שמה? כי כשהנשים היו עוברות את הנער, היו מרימות את החצאית שלהם. לא עד למעלה מעל הברך, היו מרימות החצאית שלהם למטה מהברך, והיו עוברות. ואתה תסתכל על אישה שיש לה חצאית מתחת לברך, אין לו חלק לעולם הבא. אני חושב אם ככה, כל מי שעובר בשוק מחנה יהודה הוא בבעיה. הוא בבעיה. הרחוב היום פרוץ ביותר. אני אמר לי מישהו שכשהוא היה צעיר, היה טרזן בקולנוע. כנראה שהוא זקן ביותר, המישהו הזה. אבל היה טרזן בקולנוע. הוא אומר, כשטרזן חיבק את ג'יין, ככה קראו לה קליפה, נוקבה דקליפה, כשהוא חיבק את ג'יין, הוא אומר, אני הייתי שם, היית צריך לראות איך כולם מתביישים, כל הקולנוע, מתביישים, יואו, כולם עשו ככה, הורידו את הראש שלהם, כשחיבק את ג'יין. היום, מה תגיד? הוא מחבק, הוא בודק, נו, מה הולך שם, נו, איך, מה ה-next step? זה לא להאמין איך אנחנו התארדרנו פלאים. מי שעובר בנער אחרי אישה אין לו חלק לעולם הבא. זה גם בגמרא, בבא בתרא בדף נ"ז, שהגמרא אומרת שמה שהנשים יושבות על הכביסה, היכה דרכה חרינה רשע. זוהר קדושים, אתם יודעים מה? מה יותר מזה? ובזה נסיים את התמיעה שלי על הסברה הזאת. פ"ד עמוד א', כותב שמה הזוהר, שרבי שמעון היה מהלך בדרך, והיה יודע שיש נשים, היה אומר לתלמידים שלו, אל תפנו אל האלילים. אבל היו נשים, לא אלילים. כותב הרמק, שמתוך שהיו מסתכלים על הנשים, היו נדבקים בהם הקליפות שנקראים אלילים, אומר הרמק, ואפילו לא באו לידי ערעור עבירה. זה לא שכל החשש אם הוא יערער, ואם הוא יערער, אז יצאו טיפות, אז לא, אין חששות, אנחנו מדברים על עצם ההסתכלות, בלי מה שזה עלול להביא. עצם מסתכל, אפילו בלי ערעור עבירה, הוא יגיד, זאתי בחיים אני לא נוגע בה, זה תיתן לי מיליון דולר, אני לא קשור, אפילו לא יהיה, תראו כמה צריך להיזהר מהסתכלות על נשים. אם היה לי זמן הייתי מספר לכם עוד סיפור על רבי מאיר רבו חצרה, עם הסיפור הידוע שלו, איך הוא שמר את העיניים שלו בקנאות.
אבל זה חמור מאוד. הרמק כותב, אפילו לא יעוררה עבירה, מושך על עצמו את, את הקליפות שנקראות אלילים. יבמות סמך ג' עמוד א', אומר שם רבי חייא, דיינו שמגדלות את בננו ומצילות אותנו מן החטא. למה? אדם שהוא שבע, הוא לא מסתכל על אחרים. הוא לא מסתכל על אחרות, אדם שהוא צבע, אז על זה הוא היה מוכן לסבול את אשתו שמררה לו את החיים. תבין כמה קושי יש בסוגיה הזאת להביט על נשים ואירורי עבירה קשה מעבירה, חפתת במסכת יומה, והזוהר כותב שהוא מחליף את הנפש שלו בנפש לקליפה, זוהר ויצא קופנון דלת עמוד ב', דיברנו על זה בעריכות כשעשינו פה שיעור על, על הסוגיה הזאת בימי השובבים, ו... אם זה ככה, מה עלה על דעתו של מן דאמר בירושלמי, זה תנא, זה סברה, נשים הלכו לפני המיטה, למה? כי הם הביאו מיטה לעולם. אז מה התקנה שלך בדיוק? שמה? שהם הלכו לפני המיטה שהגברים הסתכלו עליהם והביאו עוד מיטה לעולם? קושייה עצומה. גם מן דאמר השני שהלכו אחרי המיטה, למה? לפי שגנאי לבנות ישראל שהסתכלו בהם אנשים, כאן הסברה ברורה לי. למה הם צריכים ללכת אחרי המיטה אנשים? שהגברים ילכו קודם. למה? שלא יסתכלו אנשים. אבל מה הנימוק? מה מציק פה? הנימוק. הסברה ברורה לי שקודם גברים ילכו אחרי זה נשים ואז לא מסתכלים עליהם. יש במיאמי אחד הבתי כנסת הידועים. ויש שם, איך שאתה נכנס לבית כנסת, עזרת נשים מימין ומשמאל. ואתה נכנס לבית כנסת. עכשיו, עזרת נשים זה מדרגות. עשו כמו רמפה, כמו בקרלין. עשו רמפות כאלה. ושמו שמה זכוכיות. זה you can see through. זה לא זכוכיות שחורות שאתה לא יכול לראות כלום. ברוך השם ידידי הרב גלימידי דאג בספרה במיימי לשים זכוכיות שחורות בעזרה עוד למעלה ולא רואים אותם. פה אתה מדבר על אנשים שנכנסות, הן יושבות על הרמפה, יושבות עם זכוכיות שקופות לגמרי. עכשיו שאתה יוצא לשירותים אתה רואה אותם, ואתה רואה גם את הרגליים שלהם, כי הן יוצאות. אני באתי לאחד שם בבית כנסת, אמרתי לו, מה זה, זה למה עשיתם זכוכיות שקופות? אמר לי, אז איך נראה? זה מה שאמר לי, אז איך נראה? נו, עכשיו אתה תדבר עם הבן אדם, אין לי מי לדבר, וזה רב... אז בוא, לא רוצה לקנות לי אויבים במיאמי. אבל בכל מקרה, זה חמור, וזה בוודאי אין לזה מחיצה בכלל. נו, אז אני שואל אתכם, הנימוק הזה שהוא אומר, נשים ילכו, אנשים ילכו קודם ואחר כך נשים, ברור, למה? למה? גנאי שיסתכלו. מה גנאי? איסור דאורייתא, מה גנאי? תגיד, בגלל שיש כאן איסור שלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לא מבין את הנימוק שלו, הסברה ברורה לי, כדי שלא יסתכלו, אבל הנימוק לא ברור לי. למה גנאי? איסור לאו מהתורה שלא תטורו. שתי הסברות האלה בירושלמי, הסברה הראשונה צריכה עיון, והנימוק של הסברה השנייה צריכה עיון. יותר מזה, בגמרא בסוכה בדף נ"א עמוד א', הגמרא אומרת שם, תיקון גדול היו עושים שם. איפה? בשמחת בית השואבה, בעזרה. איזה תיקון גדול? שבהתחלה היו אנשים למטה והגברים היו למעלה על הגזוסטרה. היה כמו גזוסטרה שאורדוס בנה, והגברים היו למעלה ואנשים היו למעלה. אנשים! מטה! הבאת את החתול לשמור על החלב? אתה רואה, הוא מסתכל עליו? מה זה? הפכו, תיקון גדול עשו שמה. איזה תיקון גדול? שהחליפו. אנשים יהיו למעלה והגברים יהיו למטה. אומרת הגמרא, ועדיין היו קורצים אחד לשני. מה? בית המקדש, שכינה, הר הבית. בונה! אין! תראה מה זה אש. יצר זה יצר. לא יעזור כלום. בית המקדש! אין דבר כזה. אין. אם חזל אומרים, מה יתונן אדם חי גבר על חטאיו, דף פי מסכת קידושים, אפילו בשעת ענינותו יצר הרע מתגבר עליו. אז כל שכן שאתה נמצא במקדש, וכל שכן בשמחת בית השואבה, בנון ג' מסכת סוכה, ברור שיש כאן בעייתיות. נשים וגברים צריך הפרדה, צריך הרחקה, צריך זהירות. וכל דבר שמביא הרחקה והפרדה הוא מבורך. אז איך אתה מתרץ לי למה אמרתי שאנשים ילכו למעלה בסוף? למה? שזה גנאי. מה גנאי? איסור דאורייתא. תגיד שבגלל איסור דאורייתא, ואז אתה מנצח את הוויכוח עם תנא קמא שאמר שנשים ילכו קודם. למה? כי היא הביאה מיטה לעולם. אז מה אם היא הביאה מיטה לעולם? אבל אין כאן תקנה. קושייה עצומה, קושייה עצומה.
אז רבותיי, מה אתם חושבים? שאנחנו ראשונים שהקשינו את זה? הרי זה צועק מתוך הגמרא. זה בוקע את הגמרא. זה מי שקורא את זה צריך לצעוק. אם אתה לא צועק, סימן שאתה לומד כמו טוקי, ואתה אפילו לא מבין מה אתה לומד. יש דברים שבגמרא אתה צריך מיד להתרעם. לא, זה לא הגיוני. ואז אתה רואה את הרשב"א שואל, את הריטב"א שואל, את התוספות שואל, אז אתה רואה שאתה הולך בדרך נכונה, אבל אם אתה כמו טוקי, רק לומד, רק לומד, רק לומד, ואתה לא מבין מה אתה לומד, אז סתם אתה טוחן כמח תחון. אתה צריך להפעיל את הראש, זה אמור לחדד אותך. איך שלמדתי את זה, הצצתי בתוספות, ותוספות כבר מרגישים בחולשת הדברים, לכן תוספות מתרצים תירוץ. תגידו לי אם אהבתם את התירוץ שלהם. נו, כיוון בשעת צער הוא, ליקה למיחש לאירעורה. זה התירוץ של התוספות. איי, אמרנו שנשים הולכות קודם? לוויה, אתה בבית קברות, אתה רואה מתים, אתה רואה את הקברן, אנדרטייקר, לוקח אותו למטה, אתה מפחד, איך אומרת הגמרא, היי עמוד א' מסכת ברכות, יזכיר ליום המיטה שנאמר בדומוס אלה, קופנון ג' מסכת שבת, כל יום אדם צריך לזכור את יום המיטה שלו, ואז הוא לא יחטא, כמו עם התלמידים של רבי אליעזר שם, קושיה עצומה, אתם איתי? אז תכף אני אביא את הגמרא הזאת שאני רציתי להקשות, רק הקדמתי אותה, נו, שעת הצער. לפני שאני מקשה על זה, שאני מביא את הגמרא הזאת שהוא הזכיר, שאני הזכרתי אותה, לפני זה, אני רק רוצה להביא סיוע אליהם. יש רבי מאיר מרוטנבורג. רבי מאיר מרוטנבורג היה מרבותינו הראשונים. היה גאון גדול, רבי מאיר בן ברוך מרוטנבורג. הוא נולד בשנת 1215. לפני כמה זמן זה? 1215? אני יודע, 830 שנה, משהו כזה. הוא נפטר ב-1293 בגיל 78 במבצר שלקחו אותו. אתם זוכרים שעשינו פה שיעור על פדיון שבועים ודיברנו על רבי מאיר מרוטנבורג שהוא לא רצה שיבדו אותו כי רצו יותר מכדי דמיו וכבר רצו לתפוס את הראש והראש ברח לטורקיה. דיברנו על כל הסוגיה הזאת. רבי מאיר מרוטנבורג הרב שלו כמובן היה המערך אור זרוע, היה גאון גדול, יש לו, היה מחשובי בעלי התוספות, ותוספות מזכירים אותו במקומות מעט אבל מזכירים אותו, ויש לו אלפי תשובות, חלקם מהתשובות הוא הביא אותם בכלא, כמו רבי עקיבא, שנכנס רבי יהושע הגרסי לרבי עקיבא בכלא, ושיחד את שומר בית המדרש, קוף-אי, קוף-חט, מסכת יבמות, אז אפילו בכלא היו צריכים אותו, ורבי מאיר מרוטנבורג בסוף התמקמק בכלא ומת, יש אומרים כמה חודשים עד שהוא בא לקבורה, יש אומרים 7 שנים עד שהוא בא לקבורה, ולא קעתה אינו ולא נס לכו, הוא נשאר עדיין שלם בלי להסריח, כמו שתקנו על הרוגי ביתר, הטוב והמטיב, נכון? מנחת מסכת ברכות, הטוב שלא נרכיבו, המטיב שניתנו לגבורה, הטוב שלא הסריחו, הוא גם לא הסריח. נעשה בו נס כזה גדול. מה כותב רבי מאיר מרוטנבורג בהלכות צמחות סימן עין זין? איך נשים יעשו קריאה בשעת אבלות? סימן שינמם בשולחן ארוך, אישה צריכה לה גם לקרוא, אבא שלה מת, היא צריכה לקרוא. איך? הרי חשש הרעור, הסתכלו. יתגלה חוץ מהכבוד, יתגלה לבגד התחתון. מה תעשה? כותב רבי מאיר מרוטנבורג, צריכה לקרוא על אביה ועל אמה בחוץ, כנגד העם. איי, עלול להיות ערעור? יש לומר שאין יצר הרע שולט בשעת הצער. אז זה סיוע לתוספות בסנהדרין, שבשעת הצער לא צריך לפחד מערעורים. לא צריך לפחד. התוספות, אתה מדבר על רבי מאיר מרוטנבורג. אז קושיה עצומה, מה יתעונן אדם חי גבר על חטאיו, אפילו בשעת עניינותו יצר הרע מתגבר עליו. בשעת עניינותו, מה זה העונן? שאחד מהשבעה שהוא חייב להתאבל עליהם, אבא, אמא, בן, בת, אח, אחות ובת זוג, או בן זוג, השבעה האלה עוד לא קבורים. עוד לא קבורים. ועדיין לא קברו אותם, והוא עונן. זאת אומרת שהוא חם. הוא עוד לא קברו אותו, הוא עוד כולו בסערת רגשות, והוא נמצא בחדר ליד, ואישה תיכנס לחדר הזה, אומרים חזל, הוא נופל איתה. הוא נופל איתה. מה התעונן? אפילו בשעת עניינותו של אדם. אז אם הוא נופל איתה, כל שכן סתם איזה מלווה שבא לעשות כבוד ללוויה. שהוא לא עונן, והוא לא עבל, והוא רואה את הבגד התחתון של האיש שקראה. וכל שכן אם הוא רואה נשים לפניו. מה כותבים פה התוספות? אני לא מבין את הסברה של רבי מאיר מרוטנבורג, מה הם כותבים? ולכן בהכרח צריך לומר שיש שינוי בדורות.
אז הם היו כל כך עדינים, כל כך אצילי נפש, כל כך, כל כך מיוחדים, שכשהיה צער של מיטה, הם כולם היו משתוללים ומשתגעים ולא יכולים ונשברים. אבל היום אנחנו כל כך גסים, שאפילו רואים תמת מול העיניים, אנחנו מסוגלים לחתו. ככה רציתי לתרץ, אבל אי אפשר לתרץ את זה. למה? כי הגמרא אומרת את זה, מה התעונן עדי חי גבר לחטאיו. אם זה היה מישהו אחר מהדורות האחרונים היה אומר את זה, אז היה אפשר לחלק בין דורות ראשונים לדורות אחרונים. דורות ראשונים היו נשברים כשרואים את המוות מול העיניים שלהם, ולכן לא היה חשש. אבל דורות אחרונים לא נשברים ולא מפחדים מהמוות. אבל אתה לא יכול להגיד את זה, כי חז"ל אומרים את זה. חז"ל אומרים שבשעת הנינותו יצר הרע מתגבר. רבי מאיר מרוטנבורג ותוספות היו אחרי חז"ל. איך הם לא הביאו את הגמרא הזאת במסכת קידושין דף פי? ואי אפשר להגיד בשום פנים באופן על ראשונים נעלם מהם. זה רק על אחרונים אנחנו אומרים נעלם מהם. אולי על הגאון מבילנה אנחנו לא אומרים נעלם ממנו, כי לא נעלם ממנו שום דבר מהגרא. אבל איך יכול להיות? מה החילוק כאן? כל כך קשה זה, כל כך קשה. ואתה רואה שכן אנחנו פוחדים ואומרים מה יתעונן אפילו בשעת הנינותו, ולא אומרים ליקה למיחש לערעורה משום שצער. למה הגמרא לא אומרת ליקה למיחש לערעורה בשעת הנינות? כי הוא בצער. משמע היא מבינה שהיצר יותר גדול מהצער של האנינות והאבלות, ובכל זאת אמרה להיזהר. אז מה כותבים התוספות ורבי מאיר מרוטנבורג? קושייה עצומה. במהלך השיעור אנחנו נתרץ אותה, אבל זה קושייה עצומה. הבנתם את הקושייה? אתם איתי? הבנתם? זה לא פלפלתי יותר מדי. מה? יותר מפחיד לראות את המת, מה את הקבר? המת שוכף פה ממול. לא צריך לראות את הבית קברות. בית קברות, אתה נכנס לבית קברות, אתה מפחד? אנשים לא מפחדים בבית קברות. עד רבה, פלאפונים ומצלצלים ומדברים, ושם את הפלאפון על הקבר, כאילו שזה מועיל, איך תדבר איתו, תקשר אליו. לא יודע, אתה רואה שטויות ואבנים. אבל כשאתה רואה מת מול הפרצוף שלך, בן אדם פה מת, פחד אלוקים, מה? זה יותר, זה משהו שאתה לא נפגש איתו. אז זה יותר מפחיד, ובכל זאת חז"ל אומרים, יהיה מת מולו, ואישה תיכנס, הוא נופל. אני סתם אמרתי, יהיה מת בחדר שמה, ואישה בחדר זו פה. לא, חז"ל אמרו, המת בחדר פה, ואישה בחדר פה, והוא נופל איתה. אז אני לא מבין את התוספות ואת הרבי מאיר מרוטנבורג, שהסברה שלהם צריכה עיון. נו, נו. אז זה כל כך צועק עד שחייב שמישהו נרגש בזה. וכמובן, איך לא, מרן החידה כדרכו בקודש היה כל כך מעיין גדול, שראיתי לו שמה, פתחתי את הגמרא, את הפתח עיניים שלו, שמה יש לו ספר נקרא פתח עיניים על מסכת סנהדרין בדף כ', והוא הרגיש בזה והוא כתב לחלק. בואו תשמעו את החילוק של הרב חידה. באמת צער המיטה מבטל את היצר הרע. המוות, הפגישה עם המוות יותר חזק, זה מבטל את היצר הרע. לכן לא חששו שנשים ילכו קודם ואז גברים. למה? למה? הסתכלו, מוות, מה? מוות עלה בחלוננו בר מינן. אתה רואה את הארון, מוציאים את הארון של המת, אנחנו בבית קברות. אומר הרב חידה, אין ספק שהמוות יותר חזק. אי תקשה לי מהגמרא בקידושין מה יתעונן אדם חי? זה בגלל שהיה אישה בתוך החדר. כשיש ייחוד, אגם אם הוא עונן, אבל יש ייחוד, הוא ייפול איתה. והייחוד, האישה יותר חזקה. אבל כשהוא בבית קברות, אין ייחוד. אתה מסתכלו עליו אנשים, מה אתה מסתכל על בחורות? הוא ילך לפניה, זה גם הסברה של תנא קמא אצלנו בגמרא, ילכו אנשים קודם ואז הגברים. מה תעשה עם הרהורים? אין הרהורים, יש מוות, המוות יותר חזק מהרהורים. איי, אבל בגמרא אפילו עונן, שם מדובר על איחוד, וכשיש איחוד, אז ממילא זה יותר חזק מהמוות ומהענינות. הבנתם את החילוק של הרב חידה? אהבתם את החילוק של הרב חידה? כן, אני לא כל כך. אני אגיד לכם למה. אני אגיד לכם למה. מה הוא יעשה עם המלווים? מה הוא יעשה עם המלווים? מה? יש מלווים עכשיו, אין להם פחד של, פחד של המוות. נכון, המת, עלה המוות בחלונו של המת, מסתלקים ממנו המוחים, זה הטעם לא ממניחים תפילין. עונן מניח תפילין רבנו תם, רבותיי. כי תפילין רבנו תם, מה שכתוב שזה מוחין דאבא, ומוחין דאבא מסתלקים, זה אבא דאמא.
ולא כמו הרבה כאלה שכתבו שזה מוכין דה אבא הכולל. ולכן עונן מילטה דה פשיטה שהוא מניח תפילין רבנו תם, כי זה אבא דה אימה. ומה שאמר רבנו הארי שמסתלקים ממנו מוכין דה אבא, וממילא הוא פטור מתלמוד תורה, תלמוד תורה זה מוכין דה אבא הכולל. ולכן מתלמוד תורה הוא פטור, מתפילין רבנו תם הוא לא פטור. אני כתבתי על זה תשובה בשו"ת מרכבות תרגמן חלק ח'. מה זה? לא שומע? ובחדרי חדרים מניח תפילין רבנו תם. לא אמרתי שהניח תפילין ליד כולם. וגם אם מראית עין, אם הוא מתפלל עם המקובלים, כולם יודעים שזה בסדר. וגם אם מישהו יבוא לשאול, אז זה גם בסדר. יש לי עוד הגיגים, אם ההורים שלו היו חילונים והם נפטרו, אם הוא מניח תפילין ביום הראשון או לא, לא רוצה להיכנס לזה, כי זו סוגיה מאוד מעניינת. לדעתי יש מה לפלפל בזה, אני לא רוצה עכשיו לזרוק לכם פצצות עכשיו, אבל אני אגיע לסוגיה הזאת גם אם יושבים אבלים על הורים חילונים, ואם הוא פטור מכל המצוות, זה לא פשוט לי בכלל, הסוגיה הזאת שהוא פטור מכל המצוות, לא פשוט לי שהוא פטור בתפילין ביום הראשון בכלל, לא פשוט לי שהוא אוכל בלי ברכה עד שיקברו אותם, כל זה לא פשוט עם ההורים חילונים לגמרי. זה מה שאמרו, תינוקות שנשבו, לא נשבו, כן נשבו, זה רק לעניין האבלות, אבל לא לעניין לפתור אותך מכל המצוות. הרי מרן כותב בשולחן ערוך רשנון ב', אוכלים, שותים, לובשים לבנים ושמחים, שמתו שונאיו של מקום. אז מה אתה אומר לי שאם אבא שלך חילוני אתה לא רוצה להניח תפילין ביום הראשון? מה אתה אומר לי אם אבא שלך? הרי כתוב שהוא כמו גוי. אי, אבל הוא מסכן, הוא תינוק, תינוק שנשבע זה כל החיים, אבל הוא כבר מת, איך זה קשור אליך? למה אתה לא מניח תפילין היום? לא רוצה להיכנס ללינק הזה כי נכנסתי, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה כי באמת יש מה לדבר בזה. נפלפל בלי נדר, נכתוב איזה תשובה ונעביר את השיעור הזה. הסתפקתי בכלל אם לעשות על זה שיעור שלא ייצאו, אבל שיצאו גם ככה כבר יוצאים. אז שיצאו ויראו שיש לי סברות אחרות לגמרי, ויש לי גם ראיות מאחרונים שככה סוברים. בכלל הוא פשוט, בכלל הוא פשוט לבטל את כל המצוות. על כל פנים רבותיי, חידה על המלווים, אולי הרב חידה היה כל כך צדיק, הוא חזק, נו באמת, באמת. ברכות דף נ"א עמוד א', הגמרא מביאה שם גם כן, סך לי מלאך המוות, נו. רבי יהושע בן לוי היה מדבר עם מלאך המוות, היה, הוא גם לקח אותו אחר כך לגננת שלו, נכון? בכתובות עין זין עמוד ב', על רבי, על רב ביבי כתוב עליו בגמרא במסכת חגיגה בה' עמוד ב', שהיה לו חברותה עם מלאך המוות. רב ביבי היה לו חברותה עם מלאך המוות, עם מרים, מגדלה משיער דנשי, אתם זוכרים, עם השליח שבא לקח את המרים השנייה, היה לו חברותה עם מלאך המוות. וחכמים היו רואים את מלאך המוות בשוק, כ"ח עמוד א' במסכת מועד קטן, אמר לו, מה ככה, כמו בהמה? אתה בא לקחת אותי עכשיו, תחכה שאני אגיע הביתה. והוא אומר, טוב, נו, אני אחכה לך שתגיע הביתה. וחיכה שהוא יגיע הביתה, הוציא מלאך המוות את החרב שלו, אמר לו, מה אתה מזדרז? מה אתה ממהר? מה קרה לך? תן לי לחזור אל תלמודי. קיצור, אתם רואים שהראשונים, הם היו שולטים במלאך המוות. אלומות הן מספר על מוות. אין מספר לתורה שהם למדו ולקדושה שלהם, עד שהם היו שולטים על מלאך המוות. נו, רבי יהושע בן לוי מספר לנו חידוש ממלאך המוות. בואו תשמעו חידוש ממלאך המוות. בגמרא במסכת ברכות נ"א עמוד א', סך לי מלאך המוות, אל תעמוד לפני אנשים בשעה שחוזרות מן המת, מפני שאני מרקד ובא לפניהם חרבי שלופה בידי, ויש לי רשות לחבל ולהניש את כל מי שאני רוצה שמה. מה שאני רוצה אני אעשה. למה לא נסמוך על הסברה של הרב חידה? יש צער, אין כאן ייחוד, אבל יש צער. על הרב חידה כן אפשר לומר נעלם, כי סוף סוף הוא אחרון, אבל אני מפחד מאוד להגיד דבר כזה על מרן החידה. אבל אני לא מבין את החילוק של מרן החידה. הוא אומר, כשיש איחוד, אז הראיות יותר גדול. אבל אם אין איחוד, אז המוות יותר גדול. ממילא אנחנו לא מפחדים שנשים יצאו לפני, כי אין איחוד. והגברים הסתכלו עליהם. מה תעשה עם הגמרא בברכות נ"א עמוד א'? בהכרח שזה טעם קלוש ביותר להגיד ערעור טעם קלוש ביותר. ואז מצאתי ראייה, ואני כל כך אוהב למצוא ראיות מהבית יוסף. אתם יודעים למה? כי זה ג'וקר. כי זה רבנו הפוסק לדורו ולדורות עולם עד סוף כל הדורות, מרן, 200 רבנים ישמחו עליו. תראו מה הוא כותב, סימן שינמם בבית יוסף. תמתי על עצמי איך לא חשבתי על הראייה הזאת עוד לפני כל הפלפול הזה, אבל גם אם הייתי חושב הייתי מביא אותה אחר כך כדי לא להרוס את כל הפלפול הזה. כותב הרב חידה, ואגם דניקה למי חש להיראור עד האנשים שאינם מבני האבל, זה בדיוק מה שאמרתי, אינם מבני האבל, מלא האבלים שצר בשבילהם, מה הוא רואה אישה עכשיו, אבא שלו פה, נו נגיד,
אבל מה יעשו עם אלה שאין להם בני אבל? אתה לוקח את כל הגברים ללכת אחרי נשים. מה תעשה עם זה? דלב את שרי לדידיו, כותב מרן הבית יוסף. אז הוא אומר, יש מי שרוצה להקל גם שיש כאן עוד אנשים שאין להם את האבל הזה. שאלה עצומה. להלכה פוסק הרמב״ם, הלכות אבל פרק י' ב' הלכה י' א'. אני קורא את הלשון של הרמב״ם. מקום שנהגו נשים לצאת לפני המיטה יוצאות, לאחר המיטה יוצאות. זאת אומרת, כמו מי הוא פוסק? תנא קמא או רבי יהודה? תנא קמא, הכל לפי המנהג. הכל לפי ההלכה. רוצות אנשים יוצאות לפני, זה המנהג, רוצות יוצאות אחרי. כך פסק גם הטור, ביורה דעה שינון ת'. מה נעשה עם כל הסברות שלנו? מה נעשה עם כל הפחד של היצר הרע? איך נתמודד עם זה? כותב הרדב"ז על הרמב״ם. אתם זוכרים שיש רדב"ז על רמב״ם כמו רש"י על הגמרא. רדב"ז שם על הרמב״ם כותב, מכל מקום למדנו מדברי רבנו, זאת אומרת הרמב״ם, שאין נשים יוצאות בערבוביה עם אנשים. מה שרוצים שיעשו, העיקר שלא ייצאו ברבוביה. מה נעשה עם הערעור של יצר הרע? הוא לא מדבר. מה כותב הרמב״ם? הרמב״ם לא מדבר. כנראה שאצלהם היה פשוט להם שהערעור כאן הוא חלוש, כיוון שמדובר על שעת צער ועדיין קשה. אבל תראו איזה פלא. פלא פלאות. עכשיו אני מוצא לכם שפן מהכובע. אתם לא תאמינו מה פוסק מרן בשולחן ערוך. שינון ת' יש למנוע מנשים לצאת לבית קברות. וואט? כן, בכלל. למנוע מהם. תשארי בבית, תקראי תהילים לעילוי נשמת. תשארי בבית, תעשי מטבוחה בשבעה, שיהיה אנשים באים, מוכרים, תעשי עוגיות, קצת מעמול, מערות, תעשי קצת חרקים, שיבואו אנשים, יהיה מה להרגיש. ככה זה היה המנהג. יש למנוע מנשים לצאת לבית קברות. אני לא מבין איך הוא לא הולך אחרי הרמב״ם. הוא שבוי אחרי הרמב״ם. והטור גם כן הולך ככה. מאיפה יצא לו למנוע מנשים? זה לא כתוב בגמרא. בגמרא כתוב או נשים לפני גברים אחרי, או להפך, או לשיטת תנא קמא, תמיד הגברים אחרי והנשים לפני. זה מה שמובא בגמרא. מאיפה יצא למרן למנוע מנשים שלא ייכנסו לבית קברות בכלל? אישה אין מקומה בבית קברות, מקומה בבית שלה. נו, אמרתי לכם כבר שהאבן עזרא אומר שלושה יציאות באישה. אז אם זה ככה, מה זה שייך עכשיו מרן, מאיפה הוא מביא את זה? פתחתי את הבית יוסף, כי זה כמובן המפרט הטכני של ההלכה, לבדוק מאיפה הוא מביא את החידוש הזה. ותראו מה הוא כותב, פלא. והפלא הוא פלא כפול. בספר הזוהר פרשת ויקהל קוף צדיק וב. עכשיו, אם הוא מביא מהזוהר, הייתי צריך לזכור את זה, ולא זכרתי את זה. אז יש כאן משהו, תכף נראה. כתוב שיש למנוע מנשים, אני קורא את הלשון של מרן, כן? זה לא קיצור התוכן, זה הלשון של מרן. בספר הזוהר פרשת ויקהל קוף צדיק וב עמוד א', כתוב שיש למנוע מנשים לצאת לבית קברות, מפני שאם יוצאות גורמות רעה לעולם, וכן ראוי למנוען. אז הוא מסכים עם הזוהר. הוא אומר שככה הזוהר אומר למנוע מנשים, והוא מסכים. כך כותב ערוך השולחן, נשים לא יוצאות. כך כותב הלבוש, רבי מרדכי יפה שמה, נשים לא יוצאות. רבי עקיבא איגר, על השולחן ערוך שמה כותב שלא יצאו, לא אחרי המיטה ולא לפני המיטה. ככה פסקו הרבה אחרונים, נשים לא יוצאות, כי כך כתוב בזוהר. עכשיו אני נבוך עד מאוד. כך כתוב בזוהר? אז לא זכרתי. אז בסדר, אני לא זוכר את כל הזוהר בעל פה, אבל את זה בטח הייתי צריך לזכור. מה? זה ממתקים, זה פיקנטי. אתה צריך לזכור שהזוהר אומר שנשים אומרות שלא ייצאו. נו, זוהר, ולא מצאתי את זה. לא מצאתי שומעים אולי מבין השורות, אולי דברים שאני לא הבנתי, מבין השורות שספר הזוהר אומר לא לצאת, שנשים לא יצאו, כמו שכותב מרן וכל האחרונים שהעתיקו אותו, שכך כתוב בזוהר. אז בואו נראה. זוהר ויקהל קוף צדיק וב עמוד א', אמר רבי שמעון, האלוהים נשבע. תראה מה זה, איזה שהוא היה כל כך קונפידנט, ביטחון היה לו במה שהוא הולך להגיד עכשיו שהוא נשבע. רובה דעלמא לא מתו עד לא מתי זימניו. רוב בני העולם לא מתים בזמן המיטה שנקצבה להם, אלא מתים לפני הזמן. רוב בני העולם מתים לפני הזמן. ברדלוידלי סתמרא גרמיו, כי הם לא יודעים להיזהר. אז רוב העולם מתים לפני הזמן. וואט? על מה? מה קרה? איפה הם לא יודעים להיזהר? בבית קברות.
בבית קברות. תראו מה הוא כותב. דעה בשעה את הדמיתה אפקילה מביתה לביקברי, בשעה שמוציאים את המת מהבית שלו לבית הקברות, מלאך המוות השתכח בעיני נעשי. מלאך המוות נמצא אצל אנשים. למה? כותב הבני הוידע, היום פתחתי אותו, הבני הוידע רבנו יוסף חיים עליו השלום שם בבני הוידע במקום, כותב שנשים הם מידת הדין, ומלאך המוות הוא מידת הדין, ומין פוגש את מינו, דין עם דין, והכל נהיה דינים ביחד. כמו שכותב רבנו ארי בשער המצוות, לא לקרוא מקרא בלילה, כי מקרא זה דינים, ולילה זה דינים, והכל נהיה, זה עשייה, וזה עשייה, והכל נהיה דין אחד גדול. ולכן נהיה עוצמה של דין מטאורית, שצריך להיזהר מזה, אומר רבי שמעון. כשרוב בני האדם מתים לפני זמנם, רוב בני האדם, והוא נשבע האלוהים, תבינו מה הולך כאן, מה אומר רבי שמעון, נשבע על זה, שרוב בני האדם לא מתים בזמנם, רובם מתים לפני הזמן בגלל זה. איל ביני נשי באורחה, נכנס מלאבת בין אנשים בדרך, ואית לרשו למקטל בני נשה באורחה. ממתי צריך להיזהר? משעת הדמפקילה מביתה לבקברי עד דאדרו לביתיו. משעה שיוצאים מבית הקברות עד שחוזרים לבית שלהם, בקיצור כל התהליך של הלוויה. תמיד המלאך המוות נמצא אצל אנשים. ובגינהון גרים אותה לכמה גוברין בעלמא דלא מתא זימניו. ובגלל אנשים שהלכנו לבית הקברות, כמה וכמה גברים מתים בעולם עוד לפני שהגיע הזמן שלהם. ורבי שמעון אומר רוב העולם זה ככה. אז מה, הורג אותם שם במקום? מלאך המוות שוחט אותם? בשעת הלוויה? לא. סליק והאישה עתה. אותה שעה שהסתכל על אישה בבית קברות. סליק ואסטין ועד קרחובוי דברנש כמקודשה בריחו. עולה מלאך המוות באותה שעה ומזכיר את האבונות של הבן אדם הזה שהסתכל על הבחורה. ואיתדן עלה הוא חוביל והסתלקה דלא מתא זימניה. נידון עכשיו באותה שעה, לא נותנים לו אפילו זמן, אין זמן תחזור בתשובה או שענה רבה והפתקים והכתיב, לא, באותה שעה יש עקיפת סמכויות, למלאך המוות יש כוח באותה שעה לגזור עליו מיטה, אם יש לו בן אדם הזה אבון שהוא חייב מיטה, מחכים לו, כאן לא מחכים, אפילו בלי ערעור, הזוהר דיבר על ערעורים, הוא דיבר רק על, מסתכל על נשים, הוא לא אמר יש ערעור, רק פרצוף של אישה בלוויה, ראה פרצוף של אישה בבית קברות. העולם קודם זמנו, מבעיל. מה הייתה כאן את, טוב כבר אני בבית קברות, אמרו לי זה רק לוויה של גברים. באתי פתאום אני רואה 200 נשים, מה תעשה? מה תעשה? תוריד את הסק עליך ותגשש בין הגבר. אולי כדאי לעשות את זה אני חושב, אולי כדאי, דבר פה על סכנת נפשות. בלי אירועים, בלי אירועים. של הקדוש ברוך הוא מעריך פה וגבי דידה הכל ראש השנה כיפור ראש הענה רבה שמיני עצרת פתק, הכל נגנז עכשיו יש לו כוח חזק בבית קברות וזה מלאך המוות מגלה לרבי יהושע בן לוי וזה רבי שמעון בר יוחאי כותב שרוב העולם מתים בגלל זה לפני הזמן שלהם לא פלא מה שכתב הגאון מבילנה שרוב הצרות שבאות על הבן אדם זה בגלל שהוא הלך לבית קברות שיש שם אנשים חמור מאוד הגרא שם כותב לא בגלל אנשים הוא כותב בגלל שיש שם מזיקים אבל אין אוח בכל מקרה, ממשיך שם הזוהר, מה הייתה קנתה? הוא כבר שם, ויש נשים. מה יעשה? בשעת הדנת למיטה לבקברי, יעדר ברנשן פוי וישבוק לנשי בתר כתפוי. כשמביאים את המיטה ואנשים הולכות, יעדר את הפנים שלו, לא יסתכל עליהם, ואנשים יהיו אחרי הכתפיים שלו. זה ראיה לתנא קמא או רבי יהודה? לרבי יהודה, כי רבי יהודה אמר שאנשים הולכות קדימה בגלל זה. בברכות נונה א', שאל רבי יהושע בן לוי את מלאך המוות, אחרי שגילה לו את החידוש הזה, תפס את הראש. אמר לו, אז מה התקנה? מה נעשה? אומרת הגמרא, אמר לו מלאך המוות, איכא נערא אברי נהרא. עכשיו יש פה סוד, כדאי לכם לעשות אוזניכם כאפר כסף לשמוע את הסוד הזה. איכא נערא אברי נהרא. יש סוד שאם בן אדם יש עליו, אני יודע מה, שחור, יש עליו כישופים, יש עליו עין הרע, יש עליו, לא יודע, כל היפה נפש יקראו לזה אנרגיות שליליות, כל מיני כאלה.
יש עליו דברים רעים, מה יעשה? יעבור נער או נחל או ים, יעבור את זה עם מטוס או עם אונייה או עם ספינה או רפסודה או אפילו ישחה, אבל יעבור מקצה לקצה, בתוך כדי יגיד פתאום הקטורת, מההתחלה שהוא יורד לנער עד שהוא עולה מהצד השני, פתאום הקטורת ויושב בסתר עליון, שהגמרא אומרת שבועות צדיק א' זה מזמור של מזיקים ואמרי לה נזיקים, הגמרא מביאה שמה את כל הסוגיה הזאת, עובר את זה מקצה לקצה, והשדים, המלאכים, הסטרא אחרא, הכישופים, לא עוברים את המים. הם לא יכולים לעבור את המים, ולכן הם כל הזמן עוקבים אחריו. אבל כשהוא יורד לנער, הם נשארים מחכים, וכשהוא עבר ועלה לצד השני, הם כבר נשארו שמה וכבר ברח מהם. ככה ראינו ביעקב אבינו עליו השלום, שלא סתם כתוב שבא אליו עשיו הרשע, כתוב ויעבור את מעבר יבוק ויקחם ויעבירם את הנחל. ולמה העביר אותם את הנחל? כי הוא ידע שלבן עשה כישופים עם מחשימו. הכיר אותו שהוא היה מחשב גדול, ניחשתי ויברכני אדוני בגללך. היה מחשב גדול, החליף משכורתי 10 מונים, 10 מנדס העבותה בכל 10 קליפות של עשרה ספירות של הקליפה. לא יהיה בך מחשב ומעונן וחובר חדר וידעוני, כל זה 10 קליפות של הסיטרה אחרה. ולבן בכל 10 האלה החליף משכורתי 10 מונים, ניסה לקשף אותי מהכתר בקליפה, לא הצליח, מהחוכמת הקליפה. החליף משכורתי 10 מונים, היינו 10 מינים של מנדס העבותה, כך כותב הזוהר, וזה גם הסוד של 10 בני עמה. שתלו אותם על העץ, שהיה התכופפות והכנעה של כל 10 ספירות של הקליפה כנגד מרדכי, שהוא בבחינת יסוד האבא, כמו שכותב רבנו הארי בשאר הכוונות עמודה כפתת. ולכן מי שבאמת רוצה להוציא מעליו כל מיני כישופים ועין הרע ואנרגיות שליליות או whatever it is, יעשה את זה. בני יהוידע כותב שם במקום שבזה יש תועלת יותר מכל דרך אחרת אם הבן אדם יעשה את זה. אז מי שרוצה, אחרי זה ראיתי שזה אורי חמה גם על הזוהר, מביא את זה רבי אברהם אזולאי, ועוד ספרים מביאים את זה, ולכן כדאי מאוד, כל אחד, אם אתה נוסע כבר, אם אתה טס כבר לאומן, לדוגמה, אתה טס, אתה עובר בדרך איזה ים, לא? מן הסתם, אני לא יודע אם יש שם איזה, מן הסתם נער נחל בדרך יש, לא? מן נחל עד משכם. אז הוא עובר את הירקון, יש את הספינות פדלים האלה, תזכיר, אבל אם יש שם פריצות, אז ברח מהארי ופגע בדוב, אז לא כדאי. מה יש שם? בגן סופיה, יופי. למדת, בטח. אז רבותיי, זה הרעיון, כדאי מאוד מה יעשה? מה תקנתה? אמר לו, אם יש ים יעבור את הים, אם אין ים, לינשוף מדוכתה, יקפוץ 4 אמות בקפיצה אחת. מישהו יכול לעשות כזה קפיצת מרחק? 4 אמות? מאיפה שאתה, קפוץ 4 אמות. כי כל הקליפה יכולה רק לעקוב אחריך. אבל אם אתה קופץ 400, יש לה ביטול לקליפה. נו, ככה הוא אומר. ולימה, ויומר, ייגר אדוני בך השטן ויגר אדוני בך הבוחר בירושלים, הלא זה עוד מוצל מאש. ועד החלפי מיני, זאת אומרת לא פעם אחת, עד החלפי מיני, עוד הפעם יגיד את הפסוק הזה, ועוד הפעם, ועוד הפעם, ועוד הפעם, שהשטן לא יסיט אותו להסתכל באישה, כי פתאום יש שמה איזה מעשה שטני, תצחקק, צחקוקים, והוא ברגע אחד ירים את הראש, תקרא לו משה, משה, מלאך המוות יפס אותו. תאמינו שזה קשה מאוד, הסוגיה הזאת מאוד קשה, ואם פתאום תבוא אליו אחת כמו אביגיל, דף י' במסכת מגילה, הגמרא אומרת, הרימה את השוק שלה, אחרי שדוד המלך רצה להרוג את נבל הכרמלי, עד הבוקר אני לא משאיר לו משתין בקיר. ובא אביגיל בצל ההר והרגיע אותו, אמרה נבל הוא ונבלה שמו, הוא כמו אני אשתו, אני מכירה את הבעל שלי, הרגיע את כל הרוחות, וכשהיא באה לעלות על החמור שלה, לחזור בחזרה לבית, אומרת הגמרא, הרימה את הרגל, יצא מהרשוק שלה אור, אור עצום. ודוד המלך לא יכל 3 פרסאות, 12 קילומטר הלך אחריה, בגלל האור הזה. יש איזה אור של יצר הרע כמו רב עמרם, דף פי א' במסכת קידושים, ששמו את הרוסיות, יאנה וסבטלנה, שמו אותם למעלה.
ופתאום עברה איזה אחת ויצא אור עד שלקח סולם של 10 אנשים מירים. אור הזה זה אור של יצר הרע. זה איזה מתיקות כזאת שאתה רוצה לעשות את העבירה. נו, אז אתה יכול להגיד אני לא אראה? מה? ודאי שיש כאן סכנה. ולכן עד החלפי מיני יגיד את זה. נו, ממשיך שם הזוהר ואומר, ואין הוא מקמה יאך אחורה בגין ולא יתחז עם האון אנפין באנפין. לא יסתכל איתם פנים בפנים. כי אם מישהו מסתכל אז יש למלאך המוות כוח להסתין עליו, כותב הרמק. אמר רבי אלעזר, וזה קושיית המאה של כל השיעור הזה. יא אחי, טב לברנש דלו יוזיף למיטה. אז עדיף לא ללכת לבלו. מי רוצה את הכאב ראש הזה? מה? אתה הולך, עושה מצווה? ובסוף נדפקת וכתבו על הבן אדם מיטה באותה שעה, או יסורים, או בר מינן מחלות. על מה? על מה? עשיתי מצווה, הלכתי ללוות המת. ככה אומר רבי אלעזר לבן שלו, לאבא שלו, רבי שמעון. אמר רבי אלעזר, יא אחי, טבלה לברנש דלא יוזיף למיטה. מי צריך את הכאב ראש הזה? אמר לו רבי שמעון, אבא שלו, לא, זה לא ככה. דאה, ברנש לי, סתם מרקעי גוונה, בן אדם ישמר, כמו שאמרתי, שלא יסתכל על אנשים, ואם הם באות, ישים אותם מאחורי הכתפיים שלו, ולפי הגמרא יגיד את הפסוק, יגר השם בך השטן שהזכרתי, אחזי לארקל דיומין, יזכה לאריכות ימים. אז זה לא סתם השטן מקטרק דווקא שם. למה? כי אתה יכול לזכות שם גם לסוכריה גדולה, הרי זה חייב. איזה מתנה, ככה זה לעומת זה עשה אלוקים, ולכן יש מתנה גדולה מי שמלווה את המת. למה? אז כי לארקא דיומין זוכה לאריכות ימים בזכות לוויית המת, וכל שכן לאלמא דאתי, וכל שכן שזוכה לעולם הבא. אז ממילא כדאי ללכת לבית קברות. למה? אתה מלווה את המת ואתה נשמר, כמו שאמר רבי שמעון, זוכה לאריכות ימים, זוכה לעולם הבא, זוכה לעולם הזה, אז זה שווה. מצד שני, יש כאן סכנה של קיצור ימים, יש כאן סכנה של עונש, ולכן צריך מאוד להיזהר באותה שעה. עכשיו אני שואל אתכם, כתב הזוהר שאנשים לא ייצאו? איפה זה כתוב בזוהר? אז מה כותב המרן? קרא לכם עכשיו את הלשון עוד פעם של מרן. ובספר הזוהר, פרשת ויקל, קוף צדיק וב, כתוב שיש למנוע מנשים לצאת לבית קברות, מפני שאם יוצאות גורמות רעה לעולם. איפה זה כתוב? זה לא כתוב! אז מאיפה יצא למרן את זה? עכשיו, אם זה היה סתם איזה דרשן הונגרי, או אני יודע מה, סתם איזה דרשן במוסיוף, שאמר דבר כזה, אז הייתי אומר, הוא אומר את זה בשביל לחזק את העם, כך כתוב בזוהר. יאללה, שנשים לא תצאנה. אבל אתה מדבר פה על מרן, הוא לא יכתוב דברים שאין להם כיסוי. זה קושייה עצומה. אולי היה לו עתקות אחרות של הזוהר, אני מגמגם בזה. מרן היה לפני 500 שנה בסך הכל, מה איזה עתקות אחרות? היה איזה אחד, צעיר רצון, שקפץ כמו גדי, להקשות עליי, מה פתאום אני אומר שבזוהר לא כתוב שמי שלא קיים סעודה רביעית כאילו לא קיים סעודה שלישית. כן, ככה אני כתבתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ג' סימן י"ב באור החיים, אריכות גדולה, שאין זוהר כזה, וזה לא יכול להיות זוהר כזה, כי אין כזה דבר. אז איזה צוציק אחד מצעירי הצון החליט שהוא רוצה להקשות, ואז כתב לי מכתב, עם כל הרפרטואר, והחזרתי לו תשובה בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ז' בסימן ח', ושם כתבתי לו תשובה ארוכה, לא כל כך ארוכה, אבל כתבתי לו תשובה וטיפלתי בסוגיה הזו בקיצור, והראיתי לו שהסברות שלו חלושות וקלושות. בטח אפשר להגיד שהיה להם עתקות אחרות של הזוהר. על מי אתה מדבר? מי הביא את השמועה הזאת? ארכאי הפחיים, מי הביא? רבי אליעזר פאפו, מי הביא? בן ישחי, מי הביא? כולם אחרונים, הרב עובדיה, מי הביא? ההלכה ברורה של הרב דוד, מי הביא את ההלכה הזאת? שמי שלא מקיים בשם הזוהר, אחרונים. איך אתה רוצה להגיד שלאחרונים היו עתקות אחרות? מאיפה אתה יכול להביא דבר כזה? זה כל כך תמוע להגיד בכלל סברה שאין לה בכלל, אין לה בכלל בית אב. אבל על כל פנים, על מרן, אתה לא יכול להגיד דבר כזה. איך הוא כותב את זה שכתוב את זה בספר הזוהר? נו, קושייה. אולי, ועכשיו אני הולך לסגור לכם את כל, את כל הקצוות שאפשרתי לכם פתוחים. אולי הקושייה שהייתה לנו על השיטות בתוספות ובמשנה ובירושלמי, שנשים הולכות לפני, איך הולכות לפני? הרי גברים יראו אותם. זו הייתה קושייה הראשונה. קושייה שנייה, למאן דאמר, נשים הולכות אחרי. למה? כי זה גנאי. מה אתה אומר לי גנאי? תגיד לב שלא תטורו, נכון? אולי אפשר לתרץ את כל זה עם מה שמובא שמה בהמשך הזוהר. כי הזוהר כתב,
הנימי לי בתרי עשרה. דווקא אם יש עשרה נשים, אז מלאך המוות יכול לעשות את כל הסוגיה הזאת. אבל אם יש שבעה נשים, שבע נשים, ממילא מלאך המוות יכול רק לתבוע דין, אבל הוא לא יכול להזיק לאף אחד. הוא יכול רק לתבוע דין. ואם יש פחות משבע נשים, הוא לא יכול גם לעשות כלום. אז אולי צריך לומר, דוחק, אני מודה שזה דוחק, אבל זה מה שצריך לומר, שהירושלמי שאמר נשים תלכנה לפני, מדובר על פחות משבע נשים. ואז, אם יש פחות משבע נשים, אין מה לחוש ממלאך המוות ומהפחד ומהאימה, ואולי יש לחוש לירורים, נו זה עוד סוגיה, אבל אין לחוש ממלאך המוות, כי יש פחות משבע נשים. דחוק שהירושלמי יגיד דבר כזה. נו, מה אני אעשה שככה? חוק, כתבו אליו. הוא כתב את הסברה הזאת, וזו סברה טובה ויפה, אבל היא קצת חוקה. להגיד שהירושלמי כתב רק אם היה פחות משבע נשים. זה קצת דחוק, והעיקר חסר מהספר. שוט בית יעקב סימן עין בית חילק, שעיקר הקפדה בזוהר זה לראות את הפנים של הנשים. זה הבעיה. ככה כתוב גם בזוהר מפורש, ולא התחזו ננפין באנפין. אבל אם אתה רואה רק גוף, בלי פנים, אין פחד. אפילו יותר מ-10 נשים. אפילו 20 נשים. אתה לא צריך לפחד. כל הפחד זה לראות את הפנים שלה. ממילא, אם הן הולכות לפניו, והוא רואה רק את הגוף שלהם, אין כאן איסור. ועד רבה, עכשיו הכל make sense. כל הסוגיה הייתה, איך אתה אומר ילכו לפניו? בטח ילכו לפניו, כדי שלא יראה את הפרצוף שלהם. זה ודאי עדיף שהם ילכו לפניו. תראה איך הוא הפך את כל הקערה, וכל מה שהיה קשה לנו עליו, או הכי תימה שתמנו עליו, מה? אבל עוד יותר יראו. אבל יראו את הגוף. ואם יראו את הגוף, אין כאן למלאך המוות שום כוח, כי הכוח התחזון אמפה באנפה, הפנים בפנים. עכשיו יותר ברור לי למה צריך באמת ללכת לפני. טוב, עכשיו כשלמנדה אמר שילכו אחרי, הוא יסתובב ויראה את הפנים שלהם. מי אמר לך להסתובב? למה אתה מסתובב? לפעמים אדם בצעד אחד נפל לתאום. את עצמך הפסדת, אל תסתובב. לא היה בזה, אל תסתכל, ואם תסתכל בלוחות הברית כשפתחו את הארון וזה, אז כשאמרו לו אל תסתכל, טוב, ברוך השם שאתם לא מכירים את הסוגיה הזאת. אז זה קושייה עצומה, קושייה עצומה למאן דאמר שילך מאחרי, ככה ישבנו את הכל, ברוך השם תראו איזה יופי יצא, הכל גלט, כשר, חלק, מתיישב על הלב, לפי החילוק של הבית יעקב, וככה ראיתי במעבר יבוק, המעבר יבוק רבנו אהרון ברכיה ממודנה, היה לו מגיד מלאך שמגלה לו סודות התורה, כמו לרבי שמשון מאוסטרופולי, כמו למרן הבית יוסף, פלא עצום היה הרב מעבר יבוק, יש לו ספר, הספר שלו מעבר יבוק, יבוק פסוקים, להגיד בשעת הלוויה, הנהגות וכל מיני עניינים וכל ההורים ותומים שלנו בהלכות אבלות, זה הרב מעבר יבוק. הוא כולו מתיישב על הקבלה, יש לו ספר משמרת הבוקר, יש לו הרבה ספרים מאוד מעניינים. נו, בספר אבן יעקב סימן י"ד, הוא כתב שאם תדקדק את לשון הגמרא, מה אמר מלאך המוות לרבי יהושע בן לוי? מה הוא אמר לו? בשעה סך לי מלאך המוות אל תעמוד לפני אנשים בשעה שחוזרות מן המת. משמע כל הקפדה זה רק בחזרה, אבל בהליכה לבית קברות אין שום קפדה. אז מה הבעיה? הוא אומר, אתה תלך לבית קברות גם אם יש נשים, לא נורא, כי כל הקפדה זה בחזרה. תישאר שם, תחכה שכל הנשים תצאנה, ואז אתה תצא. ככה הוא כותב. זה יפה לפי הלשון של הגמרא, אבל לא לפי הלשון של הזוהר. כי הזוהר אמר, בשעת דמפקי לו מביתה לדקברי. זה גם בהליכה, בהלוך, לא רק בחזור. ולכן התירוץ שלו לא יהגה מזור. הזאת, רבותיי. אז מה נעשה? נלך לקברי צדיקים או לא? אם יש שם אנשים. נלך או לא? הולכים או לא? לוויה. יש לוויה בר מינן שלא יבוא. הולכים ללוות המת או לא? אתה לא יכול להגיד לא, כולם צריכים שיהיה גם מלווים, ויש בזה מצווה גדולה, והזוהר אומר אריכות ימים, וגם בעולם הבא יקבל על זה דיבידנטים. מצד שני, אם יש נשים, מה תעשה? מה תעשה? אז נראה לי יותר כמו מרן הבית יוסף פה. זה לא כתוב בזוהר. הוא כתב שזה כתוב בזוהר. לא ראינו את זה בזוהר. לא ראינו את זה בגמרא. וגם לא כתוב בבבלי ולא בירושלמי ולא במדרש שנשים לא תצאנה לבית הקברות כי זה סכנה. לא כתוב את זה. אבל גברה רבה אמר מילתא. אמרן הבית יוסף אמר וכן ראוי. אז הוא הסכים לזוהר. אז זה לא זוהר. אז זה דעתו.
מה דעתו זה מקני קלטיל באגמה? למד ג' סנדרין? מה הוא כותל קנים באגמים? הוא לא גברה רבה? הוא רצה לסמוך על הזוהר, אבל אין זוהר כזה, בסדר, אבל מה הוא חתם? וכן ראוי, וככה הוא פוסק, אז אנחנו הולכים פסק כמו שהוא אמר, לא בגלל שהזוהר אמר כך, כי הזוהר לא אמר כך, אלא בגלל שמרן אמר כך, ומרן אמר מסברה שיש בזה סכנה, וסכנה כן ראינו בזה, רק הזוהר לא אמר ראוי למנועם, אבל כן הזוהר אמר שיש סכנה, אז אם זה ככה נראה לי יותר כדאי להורות באופן גורף, נשים לא ילכו לבית קברות בכלל. את רוצה, תתפללי, היי רבי שמעון, היי רבי מאיר, בבית שלך ליד הנרות, בכותל המערבי, שם אין סכנה, שם מלאך המוות לא נמצא, הוא מתבטל מהאור של השכינה, אבל בית קברות עדיף בכלל לא. ואם היא תלך לבית קברות מהצדקות שלה, ויש שם איזה בחור פאנק שהחליט שהוא רוצה להסתכל עליה, והסתכל עליה, ובאותה שעה כתבו אותו למעלה לחס ושלום, מיטה או יסורים, את מי האנישו גם? אותה גם. למה? כי בת הקלה על ידה, קוף ממתת עמוד בית מסכת שבת, כל שבת הקלה לחברו על ידו, הם מכניסים אותו למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אבל אני לא אחותה, הוא אחותה. כן, אבל זה קרה בגללך. בגללך מישהו נענש. בגללך המכשלה הזאת, אם זה ככה, אז אותך לא מכניסים למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. אז מי צריך את הצרה הזאת? לא היה אותו אחד במסכת תענית אמר, ביתי, ביתי, את מחתיעה את בני האדם שובי להפרך, והרג אותה באותה שעה. אז זה גם כאן. ככה נראה לי ברור לסמוך על מרן בית יוסף בזה. אבל, תגידו מי אתה בכלל? אז זה נכון, מי אני בכלל? אז אני אביא לכם עוד אנשים שפסקו כמו שאני סובר, שהסברה שלי לא מנותקת מהמציאות, אלא כך פסקו הרבה אחרונים. ספר ויקרא אברהם היה מגדולי רבני צפת בשעתו, בדף קכ"ו כותב בלשון הזו, בעיר הקודש צפת נהגו שנשים לא יוצאות כלל לבית קברות, ואף הנשים שנמצאות בשוק כשרואות לוויה מתקרבת, נסות ובורחות על נפשם ונכנסות בתוך החדרים שלהם. זה בצפת. טוב, אנחנו ירושלמים. טוב ששאלתם. ירושלים סבר נתיבי העם, כמובן הרב בן עמרם היה גדולי רבני ירושלים, יורד היה סימן שינון ת' נוהגים בירושלים לא להניח לנשים ללכת אחרי המיטה כלל. בבקשה, ירושלים. טוב, אבל יש פה גם כמה מצרים. אין פה כמה מצרים. בכל זאת נביא לכם מנהג מצרים. הרב נער מצרים, הרב שמעון בן שמעון. נער מצרים, דף. קוף ממלת, מנהג מצרים שאין אישה יוצאת אחר המיטה כלל, לא בעיר ולא בבית, לא בבית הקברות, ומנהג יפה הוא ומציל מסכנה וכזה ראה וקדש. בשוט יהודה בן עטר, סימן קוף נון דלת, הוא הביא חתימות, ראיתי חתימות, של כמה מגדולי הספרדים שכולם הסכימו פה אחד שנשים לא יוצאות לבית קברות ללוויות. אין דבר כזה, אפילו לוויה של אבא שלה, תישאר בבית יותר טוב, אפילו לוויה של אבא שלה. זה קשה מאוד לומר את זה, היום זה כאילו נשמע, מה הגזמת? הגזמת הדרת נשים? מה אתה לא תגיד לנשים לשבת מאחורה באוטובוס? יש איזה? יש היום שלא יהיה אפליה חס ושלום, אנחנו רוצים גם שרה בכנסת, שרה. אז זה ראינו כבר כמה שרות, גמרא אומרת יהירות על הנשים, לא יפה דף זין במסכת מגילה, לא טוב לתת גדולה לנשים. דיברת על זה באריכות גדולה בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ג' סימן למד וו בחושן משפט, אני לא יכול לדבר על זה בעל פה, ובטח לא לעין המצלמה, אבל אם חז"ל אומרים כל כבודה בת מלך פנימה, הם יודעים מה הם מדברים. זה לא היה בגלל שהם מפלים, בדיוק הפוך. חז"ל רוצים להשכין שלום, רוצים להביא אותנו לחיים מתוקנים, רוצים להביא אותנו לאחווה, ליישוב הדעת, לא למלחמות. ואלה מביאים אותנו למלחמות. הם אמרו כל כבודה, יהיה לך יותר טוב, תהיי בבית בפנים, את תקבלי חיים טובים, תקבלי פרנסה, תקבלי ישועות. אבל ללכת, לצאת בחוץ וכל שכן לקבל תפקידים של שררה, ראינו אצל דבורה מה שאמרו עליה חז"ל, ולא רוצה לדבר יותר מזה. וגם חולדה, שם הגמרא מביאה על חולדה במגילה בדף זין. שו"ת יהודה בן עטר הוא הביא את כל החתימות האלה, והוא כותב שלא יצאו עד פתח החצר. ככה הוא כותב. תשובה מהעבר, רבי אליעזר פליקס הידוע, מבית דינו של הרב נודע ביהודה רבנו יחזקאל לנדאו, חלק ג' דף ע"א, כתב שאצלהם המנהג בפראג, שום נשא לא הולכת לשום לוויה, כולם נשארות בבית. כולם החמירו, אבל אין לזה מקור בזוהר, ואין לזה מקור בגמרא, ואין לזה מקור במדרש, וכולם החמירו. ורבוס? ווסס דוס? למה החמירו? הרי אני בטוח שכולם פתחו את הזוהר וראו שזה לא כתוב בזוהר הפסק שמרן מביא בשם הזוהר, אלא בהכרח שהם סמכו על מה שמרן כותב, ועוד גם בלי מרן.
יש בזה סכנה, אז לא עדיף שישארו בבית? אז אישה יכולה להגיד, לא, אני רוצה לצאת, אין זוהר כזה שאומר לאישה לא לצאת, אתה הפצעת את עצמך, אתה לא תסתכל עליי, אני אמרתי לך להסתכל עליי? לא מדבר שהיא לבושה בפריצות ואומרת אתה לא תסתכל עליי, לבושה בצניעות ואומרת אתה לא תסתכל עליי, בסדר, אבל אם יענישו אותו בגללך, גם אותך יענישו, כמו שהזכרתי את הגמרא, שבת קמ"ט עמוד ב', ולכן אתם רואים רשימה של גדולים, אני קיצרתי, אבל יש רשימה של גדולים שכולם מסכימים, משכימים ומעריבים, כולם באחד מסכימים ומעריבים שאין לאישה לצאת לבית הקברות בכלל. למה? אולי יהיו פחות משבע? אם פחות משבע לפי הזוהר בכלל אין מה לחוש. ומה תעשה אם פתאום יגיעו, פתאום באו שש, מה תגיד לשביעית? מכילה קורונה, יש שם זה לוויית קורונה, תלכי שם את בחוץ. בקורונה הם יכולים להגיד את זה, להם מותר, כן? תגיד את זה שזה סכנה, יאכלו אותך. ענייני הגוף הם נאמבר 1 דואגים לזה, אבל ענייני הנפש שזה זוהר מפורש ושבועת רבי שמעון, מה תעשו עם זה? אז זה אנחנו כן מאמינים, לא מאמינים, אז תראה אוי להם שנידונים בצוער או תחת מי שמלהיג על דברי חכמים. נו, כל שכן אם יהיה פריצות, יש לוויות. אני זוכר הייתי חייל ואחד מהבחורים אצלנו נהרג בר מינן בתאונה, והלכתי ללוויה, הוא היה חבר טוב שלי, והיינו לומדים ביחד, בדיוק חזרתי בתשובה והיינו לומדים יחד, והלכנו ללוויה ונכנסנו ללוויה שלו, ושם לא היה גברים לבד, נשים לבד. אני זוכר הרב שם אמר, רבותיי לא להתערבב, ושמעו לו, מי שומע לו? היה שם ערבוביה, ועם נשים חילוניות מסכנות שלא יודעות כלום והן פרוצות לחלוטין, הן גם לא יכולות לשמוע את המילה פריצות, זה מגרד להם, מה פריצות? איזה פריצות? מה אתה רוצה ממני? וזה פריצות וזה אסור, פרצה קוראת לגנב, מי זה גנב? סמך מהם שהוא גנב, שהוא יגנוב את הטיפות של אותו אחד שיסתכל על הפרצה שיצא ממנו. אז מה תעשה? עדיף לא ללכת ללוויה כזאת בכלל. שוט שבט הלוי, יותר ממנו הרב אוזנר? הרב שמואל ווזנר, חלק בית סימן רשיות בית, בזמננו נתווסף טעם, היות כי אנשים יוצאות וראשן פרוע וזרוען חשוף וחשופות ונהרסו כל הגדרים, על כן לא הנהיגו מעולם חזל ללכת באופן כזה, לא לפני המיטה ולא אחרי המיטה, שב בבית. כך כותב מרן הרב ווזנר, אם אתה יודע שיש שם פריצות, שב בבית. נו, לא, אבל לא יעשו קטטה בשביל הדבר הזה, כי מרן החידה כותב בשו"ת יוסף אומץ סימן ממתת, ויש לי עוד הרבה ראיות לזה, ציינתי אחד, שכל מה שקשור לפולקלור של קבלה, לא אי אפשר לקוף את כל העמון בשביל זה. ולכן כאן זה משהו קצת יותר קבלי, סכנה ועניינים לפי הסוד, הזוהר, ולכן אי אפשר לקוף את כולם. כן, אולי אפשר לומר, זה מרן שולחן ערוך. מרן שולחן ערוך, אנחנו לא מביאים פה פולקלור של קבלה, זה שולחן ערוך פסק שנשים לא תצנה בכלל. אז מה תעשה? אז יש כאלה יגידו לך, כן, אבל מרן שולחן ערוך כתב בהקדמה שלו שכל מקום שהיה מנהג לפני שהוא כתב את השולחן ערוך, אז הולכים כפי המנהג. ואין המנהג ככה, כי לא היה זוהר כזה מעולם. וזה רק ממנו ואילך התחיל החומרה הזאת למנוע מנשים לצאת לבית קברות. לכן יש מקום לפלפל בזה. אם הוא יודע באמת שנשים תהיה שם והוא לא יכול לשלוט על עצמו להסתכל, אל תלך. אל תלך. ויש לי ראיה לזה גם מספר חסידים, ראיה ממקור אחר, אבל זה ספר חסידים, תשמעו טוב, סימן שין צדיק ג', כל מצווה הבאה בעבירה על ידה מוטב שלא יעשה את המצווה הזאת בכלל. מצווה לשמח חתן וקלה, אך אם יש שם פריצות, אל יהיה שם. כך כותב ספר חסידים. אתם זוכרים שעשיתי לכם פה שיעור חלק ב' בסימן ל"ד באבן העזר, פלפלתי האם אפשר נשים וגברים ביחד בחתונה, הריקודים בהפרדה והישיבה במעורב. נכון? דיברנו על הכלאיים הזה שהמציאו כל מיני זרמים למיניהם שחושבים שזה מותר והרבנים שלהם מתירים. בכלל יש כל מיני רבנים, יש כל מיני, היום יש גם תבן גם מספור רב עמנו, אין, זה לא כל מי ששם כיפה קוראים אותו רב, עירת שמיים, היא הקובעת פה, גם מה הוא שר הדתות, לא קוראים אותו רב, כאן הוא לא רב,
לא? לא יודע, אבל הוא מרגיש שהוא רב, הוא יכול לפסוק הלכות. זה שבא לך, יש עוד אחד, אני לא רוצה להזכיר, אני יודע את השם שלו. עוד אחד שאומר לך, לא, זה מותר בשבת, לא זה אסור. בלי לעיין בפוסקים, בלי להביא מקורות, מה אתה ככה? או, הפכת את כל הדת, זה מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, איפה עירת שמיים שלך? אין פחד, מה שרוצים עושים, ואומרים לך, לא זה מותר. הבאתי פוסקים על ימין ועל שמאל שאוסרים את זה. וכולם מהזרם של הירי שמיים, שאסור לעשות ישיבה ביחד, יושבים, אוכלים, שותים, מצחקקים, ואנשים מתגנדרות, ואישה שחצנית רוצה להראות עצמה ואת היופי שלה, ומתלבשת אחי בפריצות, וגם אם אין פריצות, אבל הן אוהבות להיות קולניות, ולהראות ולהשמיע את עצמם, רבותיי, שומר נפשו ירחק מחתונה כזו, אם אתה חייב ללכת, תבוא לחופה, תצים את הצ'ק, תלכלך את הצלחת, קח כמה תמונות כדי שיהיה ראיות שהיית, ותברח. זה הדבר הכי נכון והכי מוצלח. או מה שעושים לירי שמיים. הייתי בכמה פעמים כאלה. גטו ורשה. אתם יודעים את זה? קטה מצורעים. סגרים אותם בפינה, שמה? לא להתקרב. שמה זה הקורונה וירוס חולי. שמה כל הרבנים יושבים שמה ככה, כמו איזה מסכנים, אפילו תאורה לא שמו עליהם, כמו איזה תשעה באב אוכלים, וכל ההמון חוגג בכל צהלה ורינה, ויוכלו וישתו ויקומו לצחק. אתה מבין מה זה? אז מה עשית? מה זה דבר? איך זה נראה? איך התורה נראית? איך השכינה? השכינה נמצאת שמה בפינה בקרן זווית, והסית רחה יושבת ורוקדת איתם על רחבת הריקודים. אז מה? את מי שמת עיקר? את מי שמת תפל? לכן רבותיי, שם כותב ספר חסידים, הוא כותב את זה על מה? הוא כותב את זה על חתונה. כל שכן בנידון דידן שמדובר על לוויה, שזה עוד יותר מסוכן. וסנהדרין קובזיין, עמוד א', לעולם על יביא אדם עצמו לידי ניסיון. ולכן אם אתה מכיר את עצמך שבקל אתה נופל, או שאין לך במה להסביע את עצמך, או שבענייני העריות אתה קשה לך שמירת העיניים, אתה יודע שיהיו שם אנשים שהן פרוצות, או אנשים אפילו שהן שמורות, אבל יהיה לך קשה לא להביט בהן, היעדר טוב ממציאות, ותקרא לעילוי נשמתו, תהילים לעילוי נשמתו, ותבוא לנחם שבעה מאשר בלוויה, הגם שהפסדת את המעלה וההבטחה של רבי שמעון שזוכה לאריכות ימים, אבל לפחות לא הכנסת עצמך לסכנה של קיצור ימים ושנים. והקדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו יראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. חזק וברוך.